בשיעור הזה נלמד אלגריה. אלגריה זהו סגנון שמנוגן בסולם מז'ורי, שונה מרוב סוגי הפלמנקו שהם בדרך כלל מבוססים על המודוס הפרידי. האלגריה, מאחר והיא מז'ורית, היא גם בעלת מאפיינים שמחים, וכפי שזה נקרא אלגריה, פירושו בספרדית שמחה. אני רוצה להדגים קצת אלגריה. עכשיו אנחנו נתחיל לנגן פלסטה של אלגריה, שהיא טובה לפתיחה של קטע. אני נגן אותה קודם רגיל ואחר כך נלמד אותה לאט. ועכשיו אני נדן את זה לאט במיוחד. נא לשים לב לקומפס שמתחלק בחלקו הראשון לרס דיאו, ובסיום הקומפס אנחנו משתמשים בפריטת על ספוע עם האגודל. עשינו עד עכשיו זה למעשה יכול להיות מין פלסטה קצרה שהיא שימושית מאוד בתור פתיחה לקטע, ועכשיו נתחיל פלסטה יותר ארוכה קצת. אני אנגן אותה רגיל ואחר כך לאט. עכשיו לאט, הלאט הוא יהיה מאוד שימושי כדי לעזור לפענח איפה לשים את האצבעות ואיך לנגן את הפלסטה, אבל כדי לנגן אותה נכון מבחינה קצבית ומבחינת האווירה רצוי ללמוד את זה על פי הניגון הרגיל. טוב, עכשיו לאט. ועכשיו אני אחזור ברצף על כל מה שלמדנו בשיעור הזה. Thank you.
עד כאן להיום. תתאמנו, תנגנו כמה שיותר. בהצלחה. Thank you.